ערב טוב נשים יקרות, בואו נברך בסייעתא דשמיא שיתגלה משיח צדקנו במהרה בימינו אמן, שנזכה בביאת המבשר אליהו הנביא, אליהו תשבי, אליהו גלעדי, במהרה יבוא נמשיך דוד אליהו הנביא זכור לטוב, ונזכה בעזרת השם שיבנה בית המקדש השלישי במהרה בימינו אמן, בעזרת השם שנזכה לעלות לארץ ישראל כנפי נשרים, ונזכה בעזרת השם שיהיה לנו חלק ונחלה בארץ ישראל, בעזרת השם. טוב בנות, אני מזכירה לכם ששבוע הבא זה כבר בעזרת השם ראש חודש ניסן, וסייעתא דשמיא, והשבת הזאת היא שבת החודש, קוראים לה, כן, שבת החודש, שבת מברכים, זה גם נקראת שבת החודש, שקוראים שתי פרשיות, בעזרת השם אנחנו קוראים שתי פרשיות, ויקל ופיקודי, מסיימים את חומש שמות בשעה טובה, ומתחילים שבוע הבא חומש ויקרא, בעזרת השם. והשבת הזאת אני מזכירה לכם בבקשה לגמור ספרי תהילים, להתחלק ביניכם, אתם לא מגיעות לבית כנסת, אז להתחלק ביניכם, כי זה שבת מברכים, גם שבת החודש, בעזרת השם, שבוע הבא זה ראש חודש, ועכשיו, תמיד אני אתן לכם בסייעתא דשמיא לפני ראש חודש, את השם של הקדוש ברוך הוא, שמכוונים בו במוסף של ראש חודש, ברוך אתה השם מקדש ישראל וראשי חודשים. השם של הקדוש ברוך הוא לחודש ניסן הוא השם י' ק' ו' ק', כמו שכתוב בסידור. חודש ניסן, מחר וזה חודש הגאולה, השם הוא בדיוק כמו שהוא כתוב בסידור. זה, כי זה החודש הראשון של השנה. החודש הזה לכם, ראש חודשים, הוא החודש הראשון של השנה, לכן י' ק' ו' ק', כמו שהוא מצוין בסידור, זה השם של הקדוש ברוך הוא לחודש ניסן, ורק אחר כך מתחלפות האותיות בתוך השם בחודשים האחרים. אבל מבחינת התורה דאורייתא, זה חודש ניסן בסייעתא דשמיא, זה ראש החודשים. מקדש. אנחנו, למה זה גם ראש החודשים? כי תראו, ניסן, בגימטריה, נון זה 50, י' זה 10, סמך זה 60, ונון זה 50. כמה זה ביחד? 170. 170 זה 17 כפול 10, נכון? מה זה 17? 17 כמניין טוב. נכון? חודש ניסן, חודש טוב, בעזרת השם, חודש הגאולה. אבל זה יותר מזה. זה מגיע מעת השמיים ועת הארץ. מתהילים פרק צדיק זין, שם הדעת של הקדוש ברוך הוא, זה שם הדעת של הקדוש ברוך הוא, נתתי את זה שיעורים, הדעת של הקדוש ברוך הוא, א' זה 1, ה' זה 5, עוד ה' זה 5, וו' זה 6, כמה זה ביחד? 10, 17, כמניין טוב, זה שם הדעת, זה שם קפיצת הדרך של הקדוש ברוך הוא. אז בנות יקרות, זה כנגד חודש ניסן, כי הקדוש ברוך הוא עשה לנו קפיצת הדרך, קיצר את הזמן שהיינו צריכים להיות משועבדים במצרים. במקום 400 שנה, 210 שנים, כמניין רדו. לכן ניסן זה חודש הדעת, לדעת את השם, כי כל הניסים הם מעל הטבע. בחודש אדר כל הניסים הם בתוך הטבע. הכל מוסתר בתוך הטבע. בחודש, אומר רבי, ונתת לכם את זה כאן, בני שכר, אומר על זה שלפני כן, הרבה מומות העולם חשבו שהקדוש ברוך הוא נמצא בעליונים, בשמיים, והוא לא מסתכל על מה שקורה פה בתחתונים. הקדוש ברוך הוא בשמיים, וכל הבני האדם שחיים בעולם הזה, אז הם מושפעים מהמזלות, מהגלגלים. הם לא ידעו שהקדוש ברוך הוא זה שמזיז את הגלגלים. הוא מנווט את הכל. אבל אחרי הנס של פורים, אחרי הנס של פורים שהיה בתוך הטבע, כולם הבינו שהטבע זה אלוקים ואלוקים זה הטבע. חד משמעית. אז זה רק כמה דברים, נתתי שיעורים על חודש ניסן ושבת החודש, בעזרת השם בסייעתא דשמיא, אתם מוזמנים להסתכל בתורה אניטיים דאט קאם או ביוטיוב בעזרת השם או בגוגל בעזרת השם, תסתכלו ואתם תראו את השיעורים. אנחנו היום מסיימות בתום הדבורה ועובר על פשע. ביוטיוב. ועכשיו, כן, ואני רוצה לומר לכם, אני רוצה להזכיר לכם מה זה ועובר על פשע, כי כבר כברת זמן היה ט"ו בשבט והיו כל כך הרבה דברים, פורים והכל, וכל זה עד עכשיו עוד לא הספקנו לגמור בסוף של עובר על פשע. כל הזמן חוזרים בתשובה. כל הזמן. כן, אנחנו שבוע הבא יהיה לנו בעזרת השם, שיעור אך ורק על חודש ניסן, ועל פסח, כל ההלכות של פסח, ועל ברכת האילנות, אז בעזרת השם שבוע הבא זה שיעור אחרון לפני פסח, ביום רביעי זה יהיה שבוע הבא בעזרת השם, אז בסייעתא דשמיא נדבר על כל זה בשבוע הבא. אנחנו עוברים לרבי משה קורדובר, זכותו תגן עלינו בתומר דבורה, ואנחנו נמצאים בסייעתא דשמיא במידה של הקדוש ברוך הוא ועובר על פשע.
ואנחנו יודעים שצריך איך אדם לומד להכיר את בורו, מזה שהוא מסתכל על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא את העולם, ולפי זה הוא לומד איך הוא צריך להתנהג. כך עשה אברהם אבינו, זה ניתוח אנליטי של מה שהוא רואה בעולם. ועובר על פשע, זו מידה גדולה שהרי אין המכילה על ידי שליח, אלא על ידו ממש של הקדוש ברוך הוא, כדכתיב כי אמך הסליחה. ומהי הסליחה? שהוא רוחץ האבון, כדכתיב אם רחץ השם את צועת בנות ישראל. אתם זוכרים, דיברנו על זה, תראו כמה זה חמור, צועת בנות ישראל, האבון של בנות ישראל. וכן כתיב ביחזקאל, וזרקתי עליכם מים טהורים, והיינו עובר על פשע, שולח מימי רחיצה ועובר ורוחץ הפשע. אני כבר אזכיר לכם קצת, רק כמה דברים שאתם תכנס לעניינים. אתם זוכרים שאמרנו שרוחץ על פשע, שהקדוש ברוך הוא עובר על פשע, הוא בכבודו ובעצמו, לא שליח, לא מלאך, הוא בעצמו רוחץ את הפשע של אותו אדם. אמרנו נושא אבון, נושא אבון זה כשהקדוש ברוך הוא לוקח על עצמו את המלאך הלא טוב שיצר אותו אדם, בחטא שהוא עשה, כשלא שמע לקדוש ברוך הוא. אז הוא לוקח ובינתיים מאכיל אותו, נותן לו פרנסה עד שאותו אדם יחזור בתשובה, ואותו מלאך או יהפוך להיות שגגה או יהפוך להיות מלאך טוב. זה תלוי אם זה תשובה מיראה או תשובה מאהבה. אחר כך עברנו האם אותה מידה, היא גם לאומות העולם. ואז דיברנו על זה שאומות העולם נשלטים על ידי מלאכים, על ידי שליחים, שרים של הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת שזה לא יכול להיות, הרי רק הקדוש ברוך הוא בכבודו ועצמו יכול לרחוץ את האבון ולהוציא אותו מהמציאות כאילו לא נעשה. תבין את המשמעות שאם אדם עשה דברים לא טובים בנעורים שלו, הוא עשה תשובה והוא עכשיו מתוך אהבה חוזר לקדוש ברוך הוא, כל מה שהוא עשה קודם לא לרצונו של הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא מוציא אור ומוחק את זה לחלוטין כאילו לא היה. כל הדף שהיו בו נקודות לא טובות, כל העיניים שיש על העץ הרע מהאבונות של אותו אדם נמחקות, הוא הופך להיות עיוור, כל העיניים מתחילות לרדת. למה? בגלל שהקדוש ברוך הוא בכבודו בעצמו מוחק את זה כאילו לא היה קם בכלל, לא היה במציאות, לא היה כזה דבר. עכשיו אנחנו רואים לאומות העולם, מאחר והם נשלטים על ידי השרים של הקדוש ברוך הוא, זה לא יכול להיות כלפיהם. כי הקדוש ברוך הוא, רק הוא יכול לנקות את האבון בצורה כזאת, ולהוציא אותם מהמציאות, כאילו לא היה קיים, ומלאכים לא יכולים לעשות את זה. זאת אומרת שהמידה הזאת היא אך ורק לעם ישראל. ומי זוכה למידה הזאת, בנות יקרות? אך ורק מי שחוזר מאהבה לקדוש ברוך הוא. כי כשאדם חוזר מיראה, אז האבונות נחשבים לו כשגגות, עדיין המלאכים הלא טובים נמצאים מצד שמאל שלו, אבל הם הופכים להיות לאפס. אבל באחר והם נמצאים, אתם יודעים, זה כמו שכתוב בפרק הראשון בתהילים, אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים, ובמושב לעצים לא ישב, נכון? מה זאת אומרת במושב לעצים לא ישב? כשהוא יושב במושב שאדם לא טוב ישב בו, מה זה ליצנות? תדעו לכם שליצנים לא מקבלים פני שכינה. אם יושב אדם סביב לשולחן ומתחיל להעביר בדיחות, אם זה על עדות ואם על כל מיני דברים, תדעו לכם שהם לא מקבלים פני שכינה. זה ממש ככה. למה? כי הקדוש ברוך הוא חס על כל הילדים שלו. ואף אחד לא יודע מי יכול להיפגע ולא להיפגע ממה שנאמר. ומאחר ואנחנו לא יכולים לבקש סליחה מהמונים ששומעים את זה, כי אנחנו לא יודעים מי נפגע ומי לא, לכן אדם צריך להקפיד מאוד על מה שהוא עושה. ומי שיושב בכיסא של אדם שהוא לא כל כך עושה רצונו של הקדוש ברוך הוא, ויושב אחריו, אז האנרגיה שלו נכנסת גם בו, כי זה ברוחניות. לכן אתם תראו שכולם בבית כנסת שומרים על המקומות קבועים. יש מקומות קבועים, יש שמות, משלמים על כיסא ויושבים על הכיסא. ועד רבה עוד מי שיושב במקום של צדיק, אוי, גם הרוח הקודש נכנסת בו. אתם זוכרים שסיפרת לכם על הרשש רבי שלום שבזי, שראה בזכותו תגן עלינו, שבא אליו אדם שהוא אלמן עם 12 ילדים, והיה בוכה ורצה כבר להתאבד ולא מסוגל להחזיק מעמד עוד. ובא אליו בפעם הראשונה והרשש לא ענה לו. בפעם השנייה בא לשאול אותו לבקש עצה וברכה ממנו שיוקל לו. ושוב לא ענה לו. בפעם השלישית שהוא בא, הושיב אותו על הכיסא שלו. אמר, אבל איך אני יכול לשבת על הכיסא של הרב? אמר לו, אני נותן לך אישור לשבת על הכיסא שלי. וכשהוא ישב, הוא חלם בחלום שהנה מגיע לבית דין של מעלה. והנה מביאים לו, והוא שומר מצוות, ומביאים לו את כל הזכויות ואת כל העבירות שלו. והוא רואה שהעבירות מגיעים, תיקים תיקים של עבירות.
והוא רואה שאין מספיק זכויות. למה? כי מה קורה? אם האדם מתלונן לקדוש ברוך הוא כל הזמן, ולא אומר תודה כל הזמן לקדוש ברוך הוא, ואם הוציא לשון הרע, וכל מיני דברים קטנים, פגע בבן אדם, עשה דברים, כעס על מישהו והוא נפגע, כל הדברים האלה נחשבים בצד הלא טוב. כמה שאנחנו שומרי מצוות, עדיין יש לנו הרבה מה לתקן, שזה תיקון המידות, כמו ששאלה אותי אורית. אז בתחילת תומר דבורה דיברנו על זה, שיש חולי הגוף ויש חולי הנפש. חולי הגוף מתבטא באיברים כשלא עלינו מנסים חולים. חולי הנפש מתחיל במידות הלא טובות. ואז מה קורה? שברגע שיש חולי הנפש גם מופיע חולי הגוף. כי אם אדם לא נתקד את מה שהוא צריך לעשות, אז זה מגיע ונוגע בגוף. אז כי יש רמח איברים ושסה גידים. רמח איברים כנגד רמח מצוות עשה, ושסה גידים כנגד שסה מצוות לא תעשה. לכן, סיגי חכי שנייה. ואני אמשיך. אפשר? אז בנות יקרות, חולי הנפש, אמן, חולי הנפש, אומר על זה רבי אלימלך מליזנס, שבסייעת, וזה כתוב גם בחוק לישראל, זה בפתיחה של חוק לישראל, יש גם את רבי אלימלך מליזנס, עם ה-small capital שנמצא שם. והוא אומר שם, בסייעת הדשמיה, שאדם יכול לקחת לו 70 שנה לתקן מידה אחת שלו. 70 שנה מידה. הקינה, התאווה והכבוד מוצאים את האדם מן העולם. וכל זה תחת הכותרת של גאווה, הכל מתחיל מזה. מתי יש קינה? כשיש גאווה. מתי יש תאווה? כשיש גאווה. למה יש לו את זה? גם אני רוצה את זה, זה תאווה. מתי יש כבוד? כשיש גאווה. גאווה זה כבוד, אדם מחפש שיכבדו אותו. זה גאווה. אז הכל מתחיל מגאווה, כל המידות הטובות מתחילות מענווה. יש את שתי המידות שמהן, שהן בעצם מאב טיפוס, ומהן יוצאים כל יתר המידות. ולכן, תדעו לכם שרק, הרי יש כמה מלאכי משחית, אבל מלאך שנקרא אבון, לא יש תיקון, לכל היתר אין תיקון. למה? כי אבון זה ענב, אותיות ענב, אתם רואים? אז מי ש... נעשה ענב, מתקן את האבונות, כן. עכשיו בנות יקרות, לכן יש חולי הנפש. חולי הנפש נמדד במידות הלא טובות שיש לנו, וזה לא חשוב אם אתה שומר מצוות או לא שומר מצוות. כל המטרה של התורה הקדושה שנלמד ונקיים את המצוות, היא אך ורק בכדי לעדן את הנפש. ברגע שאנחנו שומרי מצוות, אנחנו מעדנים את הנפש. כתוב לא תיקום ולא תיטור, ואחר כך כתוב ואהבת לך כמוך אני השם. זאת אומרת, מאיפה מגיע נקימה ונטירה, כשאדם רוצה לנקום בבן אדם, או לנטור לבן אדם על מה שהוא לא עשה לו טוב, זה מגיע כשהוא לא מכיר את קונו, שלא יודע שהקדוש ברוך הוא רק שלח את המקל, הוא זה שמחזיק במקל, הוא זה שאחראי למה שקורה לאותו אדם, על פי המעשים שאותו אדם עשה, או בגלגולים אחרים, או שהוא מחפר גם על האבות שבאו, שהיו קודם, או שמחפר על כל הדור, ותדעו לכם, האדם הכי פשוט יכול לחפר על כל הדור, אם הוא מקבל את היסורים באהבה, הוא מחפר על כל הדור. אם אדם הכי פשוט, לא חייב להיות רב גדול בשביל זה, אדם תהיה, תמים תהיה עם השם אלוקיך, אדם שמקבל בתמימות את היסורים שלו, ומודה לקדוש ברוך הוא, ואומר חטאתי עוויתי פשעתי, מבקש מהקדוש ברוך הוא לעזור לו, לתקן את עצמו ולבקש שיתקן את כל עם ישראל, שהוא יתוקן בתוך כל עם ישראל, הקדוש ברוך הוא מזכה את כל עם ישראל בזכות אותו אדם פשוט. הוא יכול לא לדעת לקרוא ולכתוב, אבל התמימות שלו עם הקדוש ברוך הוא מעלה אותו למדרגה מאוד גבוהה. לכן העולם הבא הוא הפוך ממה שרואים כאן. כי העולם הבא, הקדוש ברוך הוא בודד את האדם לפי מה שבאמת היה לו בלב. אז עכשיו עוד הפעם, זה אלה שלא מקיימים תורה ומצוות, הם מסכנים, תינוקות שנשבו, שלא יודעים, כי בסך הכל אדם שלא יודע, אין לו מודעות, הוא חי במציאות שהוא בנה לעצמו במוח. זה המציאות שלו, כך הוא חי. עד שהקדוש ברוך הוא מזכה אותו, כי זה זכות לעשות תשובה, ומאיר לו את הדרך, ודופק לו בדלת, והוא פתאום, רגע, רגע, אבל מה שידעתי עד עכשיו זה לא נכון, מה קורה פה? משהו לא בסדר. ואז ברגע שבסייעת הדשמיא, הקדוש מאיר לו את הדרך, הוא עושה תשובה. אבל עוד פעם, זה זכות לעשות תשובה. אז אומר רבי משה קורדובר בתור מדבורה, מתי אדם מקבל את הזכות של זה, של, ועובר על פשע, הוא מקבל את זה בסייעת הדשמיא, כשהוא עושה את התשובה מאהבה.
כי מאהבה, אז כל המלאכים הלא טובים שהוא יצר, הופכים להיות מלאכים טובים, עוברים לצד, לצד ימין, תארו לכם מה זה. וכל מה שהוא עשה ופגם, הכל נמחק. כי מה זה הפגימה? הפגיעה מאותיות בעולמות עליונים. הכל נמחק, הכל מתקן הקדוש ברוך הוא. דרך אור שהוא מוריד מלמעלה, מתקן הכל, ורק הקדוש ברוך הוא יכול לעשות את זה. לכן לאומות העולם לקום, אין להם את המידה הזאת. לעם ישראל יש. והנה, כתוב, הנה ממש כדמות זה צריך להיות האדם. זאת אומרת, גם האדם צריך להיות כך. זה חלק שני של בן אדם לחברו, במידה של ועובר על פשע, למה הקדוש ברוך הוא מתכוון? שלא יאמר וכי אני מתקן מה שפלוני חטא או השחית, לא יאמר כך. שהרי האדם חוטא והקדוש ברוך הוא בעצמו, שלא על ידי שליח, מתקן את מעוותו ורוחץ צועת אבונו. זאת אומרת שהריח של האבונות הוא ריח של צועה. לריח יש מציאות, כמו שיצחק, אתם זוכרים שסיפרת לכם בשיעור הקודם כשדיברנו על ועובר על פשע, יצחק אמר ריח בני כריח השדה, כריח גן עדן, כי לריח יש מציאות. אז אדם שיש לו הרבה אבונות, הריח שמסובב את הנשמה שלו זה ריח של צועה. נכון? זה הדבר הכי מאוס שיש. ככה זה אדם שלא עלינו, לא עושה רצונו של הקדוש ברוך הוא, הריח סביבו הוא ריח של הדבר הכי מאוס שיש. מתי, למה כתוב שמשיח כשהוא יגיע, איך הוא ידע מי, את מי להשאיר ואת מי לא לפי הריח? הוא מריח את הנשמה של אותו אדם. אתם יודעים כמה זה חמור? אין בושם שאפשר לשים וזה יעביר את זה. וכמה שנתרחת זה לא יעזור. כי זה ברוך הוא. בעזרת השם, אני אומרת פיזית, כמה שנתרחת זה לא יעזור. הדבר שכן יעזור בעזרת השעור אומר על זה, אני אביא לכם משהו מרבי נחמן מברסלב, משהו מאוד יפה. רבי נחמן מברסלב, זכותו תגן עלינו בליקוטי המוהר"ן, אומר דבר כזה. כתוב, צדקה תציל ממוות. צדקה תציל ממוות. נכון? אז מה ראשי תיבות? הראשי תיבות זה צדיק, תף ומם, נכון? זה מצת. זה הראשי תיבות. אומר רבי נחמן מברסלב, המם כנגד משנה, משניות. עטף כנגד תהילים, והצד היא כנגד צדקה, בממון. צדקה בממון, בפה, בכל דבר שעושים הוא צדקה. אומר רבי נחמן מברסלב, זכותו תגן עלינו. אם אדם ירגיל את עצמו לאכול משניות, אכילה, יאכל משניות, ישתה תהילים, כמו שהוא אוכל ושותה, יאכל משניות, שישה סדרי משנה, ישתה תהילים והתלבש בצדקה ובמצוות, אשראי וטוב לו לעולם הבא. אז בגלל שהיא עכשיו הזכרה שתהיה בריאה את זה, אז אמרתי, טוב, נו זה המקום כנראה שצריך להגיד את זה, אז תראו מה זה, אז תרתי משמע צדקה תציל ממוות. כי תראו שאדם מת קוראים בשבילו משניות. למה משנה? כי משנה בחילוף מקום של האותיות זה נשמה. נכון? זה מה שעושים. קוראים בשבילו לאדם שנפטר, קוראים, גם ביורצת קוראים משניות, על מנת לתקן את הנשמה ולעזור לה לעלות למעלה בגן עדן, לעוד רובד. תהילים, זה שישה סדרי משנה, זה תורה שבעל פה. תהילים של דוד המלך, תסתכלו, בצדקה. אז אומר רבי נחמן מברסלב, מי שירגיל את עצמו לאכול משניות, ולשתות תהילים, ולהתלבש בצדקה, אשרי וטוב לו לעולם הבא. כבר בנה לעצמו, ברוך השם. אז אנחנו רואים, כן, זאת אומרת, כל פעם לדבר, להגיד, זה רק בדימוי. זאת אומרת, יאכל משניות, שזה כמו שהוא אוכל אוכל, יושב וידבוק במשניות ויאמר אותם. כל יום לפחות משנה אחת. גם תהילים, כשתייה. אז גם אם אין לי ספר תהילים פתוח לידי, או אני בדיוק בעבודה ואני לא יכולה, יש פרקי תהילים שאני זוכרת בעל פה, אז אפשר להגיד אותם. אפילו רק אותיות. אפילו רק אותיות, נכון? וצדקה. וצדקה תציל ממוות והתלבש בצדקה. אז אנחנו אומרים, צדקה תציל ממוות, תרתי משמע. עכשיו משניות זה לא מכוון לאישה, זה לגבר. גבר, אבל גם אישה יכולה אם היא רוצה, שיפתח מעשה, בנות, את אפשר לפתוח מסכת שבת, שאותה קוראים בשבת 24 פרקים, תחלקו לכם, פרק זה כזה פרק, כזה דבר לקרוא. זה משניות, בסלב אחרי כולם רוצים לדעת הלכות שבת, פותחים משנה של שבת, וזה 24 פרקים, תחלקו לכם וכל פעם תקראו. מה? קשה להבין משניות. לא חשוב אם את מבינה או לא מבינה, רק לקרוא. זה לא חשוב. תראי,
אדם עכשיו רוצה נגיד להבין את הזוהר הקדוש, את הגמרא, והוא לא מבין. הרי מה אמרתם? אתם צריכים בחוק לישראל, אמרתם תיקחו ותביאו לבעלים שלכם, אפילו אם הם לא מבינים שיקראו, כי כשהגיעו לעולם האמת, ייתנו להם להבין בגלל שעשו מאמץ להבין ולא הבינו. אז מי שעושה פה מאמץ להבין דברים שהוא לא מבין, והוא לא מבין, הוא רק קורא את זה והוא לא מבין, אל תדאגו, ההשתדלות הזאת יש לה שכר בעולם הבא. נותנים לכם להבין הכל, כל אחד במדרגה שלו. אז בנות יקרות, נותנים פרוטות לנפטרים? כן, גם נותנים בסייעת הדשמי, אבל נדבר על זה שבוע הבא. טוב, השבוע הבא, כל השבוע על זה, כי אני רוצה, מאוד חשוב שאנחנו נסיים את זה היום. אז אני רוצה לחזור ולהקריא לכם מרבי משה קרדובר מתורמי הדבורה, זכותו תגן עלינו, והוא אומר ככה, והקדוש ברוך הוא בעצמו, שלא על ידי שליח, מתקן את מעוותו ורוחץ צועת אבונו, ומכאן יתבייש האדם לשוב לחטוא, שהרי המלך בעצמו רוחץ לכלוב בגדיו, המלך בעצמו, מלך מלכי המלכים עושה את זה. במו ידיו, כמו שאימא רוחצת את הצועה של הבן שלה, ככה הקדוש ברוך הוא רוחץ את הצועה של הילדים שלו. אתם מבינים מה זה? הקדוש ברוך הוא מביא לנו חיות, הנשמה נמצאת בתוך הגוף. והקדוש ברוך הוא נתן לנו נשמה אלוקית. ומה אנחנו עושים? כשאנחנו לא עושים רצונו של הקדוש ברוך הוא, אומר בעל התניא, זכותו תגן עלינו, אומר ככה, שאנחנו כאילו לוקחים את הראש של המלך ומכניסים לתוך השירותים. עד כדי כך. זה מה שעושה אדם שלא עושה רצונו של הקדוש ברוך הוא, כי לוקח את הראש של המלך ומכניס לשירותים. זה נקרא צועה, בנות יקרות. אז עכשיו בואו נתחיל לדבר, זה החלק השני של בן אדם לחברו. אנחנו מסתכלים על אברהם אבינו, ומה בין אברהם אבינו למשה רבינו? בחלק של עובר עובר על פשע. אז אומר על זה הקדוש ברוך הוא בפרשת בירא, כי ידעתיו למען אשר יצווה את בניו ואת ביתו אחריו, ושמרו דרך השם לעשות צדקה ומשפט. אומר, אני יודע שאברהם אבינו שחקר בעולם וגילה שאני זה אני, הקדוש ברוך הוא זה שיצר את העולם, והוא זה ששולט בעולם, והוא מנהיג את העולם. אם יש בירה, יש מנהיג לבירה. הוא אומר, לא רק שהוא הדריך את עצמו, אלא כל המטרה היא זה ללמד אחרים. הוא גם לקח את הבנות שלו ואת הבנים שלו ואת כל העבדים שלו ואת כולם ואת כל מי שיכל. הוא גייר והפך אותם ליהודים ולימד אותם מי זה הקדוש ברוך הוא, מי אחראי לעולם. ואז אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא, זה כל זה כתוב בחלק של סדום, לפני שהקדוש ברוך הוא הולך, שולח את המלאכים להרוס את סדום ועמורה. אז אני רוצה להביא לכם, ואתם תראו מה מיוחד בזה. בסייעתא דשמיא, יש דו שיח, אומר הקדוש ברוך הוא, המכסה אני, תראו, והשם אמר, המכסה אני מאברהם אשר אני עושה, כל מקום שכתוב, והשם, וו, והשם ושם השם, הוו, אתם רואים וו החיבור, זה אומר, זה השם ובית דינו. זה השם ובית דינו. זאת אומרת, השם ואלוקים. אתם זוכרים למדנו? ביחד זה יבוק. אז זה השם ואלוקים, מעבר יבוק, אתם זוכרים יעקב אבינו. כן. זה השם ואלוקים, כל מקום שאתם רואים. ואברהם זקן בא בימים, והשם ברך את אברהם בכל. והשם. זאת אומרת שמידת הדין הסכימה עם מידת החסד. גם כאן אנחנו רואים שכבר מידת הדין מסכימה עם מידת החסד, שצריך להרוס את סדום ועמורה. עכשיו אנחנו מגיעים לפרשת וירא, ותראו מה הקדוש ברוך הוא אומר. זה בחומש בראשית, בנות יקרות, ואנחנו רואים ככה, רק שנייה, אני צריכה למצוא את זה במקום. זה יותחת, נכון? כן, יותחת. בסדר, פרק יותחת, והקדוש ברוך הוא עכשיו יודע שהוא הולך לעשות את זה, ואז מה עושה הקדוש ברוך הוא? תראו את היישום בין אדם לחברו של המידה הזאת. והשם אמר, המכסה אני מאברהם אשר אני עושה, אז אני לא אגלה לאברהם שאני הולך להרוס את סדום ועמורה? לא, אומר הקדוש ברוך הוא, אני הולך לומר לאברהם. אז הוא בא לאברהם אבינו, ואומר לו, אומר לו כך, ארדנה, רק שנייה, והיגש אברהם ואומר, קודם אומר הקדוש ברוך הוא, ארדנה וראית הקצה, הקטה הבאה אליי עשו,
ויפנו משם אנשים והלכו סדומה ואברהם עודנו עומד לפני השם. ויגש אברהם ויאמר, האף תספה צדיק עם רשע? אולי יש 50 צדיקים בתוך העיר, או אולי יש 45, הוא מתחיל לרדת עד שהוא מגיע לעשרה, וכשהוא רואה שהקדוש ברוך הוא לא עונה לו, הוא הבין שזהו שנסגר אחותם על סדום ועמורה. עכשיו אני רוצה להבהיר לכם משהו. למה הוא מיישם את המידה של ועובר על פשע? אברהם אבינו. כי סדום ועמורה לא נהגו במיתת החסד שהנהיג אברהם. ולוט הרי שהיה אחיין של אברהם אבינו, שלמד מאברהמינו את הכנסת אורחים, הגיע וגר בסדום ועמורה, והם יצרו להם חוק שאסור להכניס אורחים. ואם היה גם מרגיע אורח קצר, היו שמים אותו במיטה ומותחים אותו. ואם היה גם ארוך, היו חותכים אותו. היו מענים את האורחים ולא נותנים להם לאכול ולא לשתות. ולכן מידת הכנסת אורחים הייתה אסורה שם. למה? כי אותה, כל החמישה ערים, חמש ערים של סדום ועמורה היו מאוד עשירות. כל מה ש... זה כמו גן עדן היה. אז לא רצו שאחרים יתחלקו באושר שהם קיבלו, אז לא מכניסים אורחים. אז אנחנו רואים שהם נושא אבון, יצאו נגד אברהם אבינו, ולא קימו את מידת החסד. אז עדיין הוא נמצא בנושא אבון, ובמקום לכעוס עליהם, להגיד, הקדוש ברוך הוא, אתה צודק, הם באמת לא עושים חסד, הם באמת לא הולכים בדרך שלך, הקדוש ברוך הוא, מגיע להם, לא עלינו שיאנשו. אבל אברהם אבינו לא עושה את זה, אלא הוא פונה לקדוש ברוך הוא, ואנוכי אפר ואפר. נכון, אני אפר ואפר, אבל ריבונו של עולם, אם יש שם 50 צדיקים, ואם יש 45 צדיקים, אולי יחזירו אותם בתשובה, ואם יש, והוא מתחיל לרדת 30 צדיקים, עד לעשרה צדיקים, ואז הוא אומר לקדוש ברוך הוא, טוב, הקדוש ברוך הוא לא עונה לו, אז הוא מבין שנסגר החותם עליהם. אבל הוא נוהג ועובר על פשע, כי הוא לא חומל על זה שהוא נפגע, כבוד שלו נפגע, ועל זה שהוא נפגע שלא הקשיבו לו, ולא דן אותם במידת הדין, אלא דן אותם לחסד אף על פי שלא קימו מידת החסד. אבל כשהקדוש ברוך הוא אומר לו שאם יהיה עשרה, אז הוא יחמול על העיר והוא רואה שאפילו אין עשרה, אברהם אבינו חוזר בחזרה למקומו. אבל מה עושה משה רבינו? משה רבינו בפרשת כתיסה שרק עכשיו שמענו, אנחנו יודעים שעם ישראל נפל בחטא העגל בגלל הערב רב, אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו, אני הולך למחות את עלינו את עם ישראל, ואני שם אותך לגוי גדול, ממך יצא עם ישראל. ומה אומר משה רבנו? עכשיו תזכרו, עם ישראל כל פעם קמו על משה רבנו, וידעו, ורצו לזרוק עליו אבנים, אתם זוכים כל הזמן, והוציאו לשון הרע, ברוך השם הוציאו על הדתן ואבירם הוציאו, ובגללם פרעה רצה להרוג אותו, היה לו ממש סבל ועינויים עם עם ישראל. זאת אומרת שאדם אחר היה אומר, ברוך השם, עכשיו כבר לא יציקו לי יותר, וממני יצאו כל עם ישראל. לעומת זאת מפרש רשי ואומר, אומר לו משה רבינו לקדוש ברוך הוא, תראו מה זה, זה עוד יותר גבוה מאברהם אבינו. קמים להרוג אותך ובמקום זה אתה מסנגר עליהם. אומר לו לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אתה נתת להם עשרת הדיברות. אם חטו בעשרת הדיברות, שיהיה כל עשרת הניסיונות שהתנסה בהם אברהם אבינו, שיהיה כנגד עשרת הדיברות שהם עברו אליהם. אומר לו, ואם מגיע להם שריפה מארבע מיטות בדין, שאברהם אבינו שנכנס לאש באור כסדים שלושה ימים, שזה יהיה כנגד, כנגד זה שהם חטאו על עשרת הדיברות. והוא אומר, ואם מגיע להם הריגה בחרב, שתזכור את עקדת יצחק, ולכן זה יהיה כנגד העקדה שמגיע להם, המיטה בחרב. הוא אמר, ואם מגיע להם לגלות גולה, תזכור את גלות, תזכור את יעקב אבינו, שהיה צריך לגלות ללבן, לחרן, שאלה חרנה, תזכור להם את זה, ובזכות זה תכפר עליהם. אמר לו, ריבונו של עולם, שולחן שעומד על שלוש רגליים, יכול לעמוד על רגל אחת? הוא אומר, שולחן שעומד על אברהם, יצחק ויעקב, ואתה כועס על עם ישראל, לא יכול לעמוד, אתה רוצה להוציא את כולם, אומר לו. ריבונו של עולם, אז על רגל אחת, מה יקרה אם בניי יכעיסו אותך? וזה רק אני עומד שם, רק הזכות שלי עומדת להם? אז, ועכשיו, ליד משה רבנו באמת ימחה להם או לא, אמר לו, ריבונו של עולם, אם אתה מוכה להם, מה טוב, אבל אם אתה לא מוכה להם, חן נהנה מספרך. ואז הוא אומר לו, ריבונו של עולם, סלחתי כדבר, הוא אומר לו, תמחה אותי מהספר שלך. ואתם זוכרים איזה איסורים הוא עבר עם עם ישראל? רק יצאו, חצו את ים סוף, ועברו לצד השני ולא להם מים, כולם התנפלו על משה רבינו. והוא אומר, ואנחנו מה אתם מאשימים אותנו? ואחר כך לא היה להם אוכל, כולם על משה רבינו.
ועוד רצו לרגום אותו באבנים, ואל תשכחו שהיה צריך להוציא את העול החוצה, כשהוציא את העול החוצה ונבדל מהם, חשבו שהוא בעל אשת איש. ולכן גם אינו זכות להיכנס לארץ ישראל. תתארו לכם, וכל זה עבר משה רבינו, ולמרות הכל, ואף על פי כן, ועובר על פשע. תסתכלו, עובר על פשע, זאת אומרת, למרות הכל הוא מסנגר ומוחק להם את כל האבונות, ומוכן למות באדם. מה זה בחטא לא ינקה? זה כשאמרו בחטא לא ינקה, נקה לא ינקה, כתוב כי בנות יקרות, כי הקדוש ברוך הוא זוכר לשלישים ורביעים, ומשה רבינו עצר את זה שם, שלא דורות אחרים חס ושלם יקבלו. רק על ארבע דורות, תארו לכם מה היה קורה, אם משה רבינו לא עומד שם והוא חוסם את זה. אז בנות יקרות, משה רבינו ממש מילה, גם אברהם אבינו, אבל משה רבינו מדרגה הרבה יותר גבוהה, כי הוא אומר, מכן הנה מספריך. עד כדי כך, הוא מוכן להקריב את עצמו בשביל עם ישראל, שלא ייפגע שערה מעם ישראל. כמה עם ישראל הוא עם קדוש. אם משה רבינו מוכל ככה להקריב את עצמו בשביל עם ישראל. מי כעמך ישראל גוי אחד בארץ? כל עם ישראל צדיקים, כל עם ישראל בני מלאכים. אנחנו עוברים לשלב הבא. אני רוצה להביא לכם דוגמה לרבי ישראל מסלנט, זכותו תגן עלינו, שהוא היה מנהיג תנועת המוסר באירופה. ואנחנו יודעים במסכת קידושין כתוב, בדף נון ט' עמוד ב', כתוב, מעשה מוציא מיד מעשה ומיד מחשבה, מחשבה אינה מוציאה לא מיד מעשה ולא מיד מחשבה. מסברים על רבי ישראל מסלנט, שהיה בעל בית אחד, שהיה אדם עמיד, והיה מאוד חצוף לרבי ישראל מסלנט, ולא התנהג אליו יפה וגם ביזה אותו ברבים. טוב, אחרי כמה זמן הרגיש בעל הבית נקפות מצפון, והחליט שהוא הולך לבקש סליחה, וממש בחל ורעדה, הלך לבקש סליחה מרבי ישראל מסלנט. כשהוא ניגש לשם לבקש, קיבל אותו כל כך יפה הרב, פתח לו את הדלת, מה שלומך, איך אתה מרגיש, הוא היה קצת עמום, איך זה יכול להיות אחרי כל מה שהוא עשה לו, שהוא מדבר עליו כל כך יפה. אז הוא אומר לו, באתי כבוד הרב לבקש מחילה ממך, אני יודע שלא הייתי בסדר, אני מתבייש, אני לא יכול להסתכל עליך, לומר לך אפילו כמה אני מתבייש ממה שעשיתי. אמר לו, בני, כבר סלחתי לך מזמן. יש משהו שאתה צריך שאני אעזור לך, הכנסת קלה, איזה משהו שאתה צריך, שחסר לך, אומר לו, רבנו, איך יכול להיות שאתה רוצה לעשות לי טובה, אחרי כל מה שעשיתי לך, את הביזיונות שעשיתי לך. אז הוא אומר לו, בדיוק את מה שכתוב מסכת קידושים, מעשה מוציא מיד מעשה, מעשה מיד מחשבה, ומחשבה אינה מוציאה, לא מיד מעשה ולא מיד מחשבה, ועכשיו אני אסביר. אתם זוכרים את יוסף, וזה מגיע מיוסף הצדיק. אתם זוכרים מי הראשון שרצה להרוג את יוסף? זה היה שמעון. שאז הוא הכניס בעצה את לוי ואת כל האחים. אבל זה היה שמעון שאמר, נהרגנו, בואו נלך ונהרוג אותו. אחרי שאמר יהודה, בואו נשליך אותו לתוך הבור, אמר ראובן, נשליך אותו לתוך הבור, אז השליחו אותו לתוך הבור, אבל יוסף זכר ששמעון הוא זה שרצה להרוג אותו. עכשיו כשנפלו על הידיים שלו אחים, באו, ירדו מצרים, מה? להביא אוכל, נכון? היו צריכים להביא אוכל הביתה, ליעקב אבינו ולאחים. אז הוא אמר להם, וסיפרו לו שיש להם עוד אח שנשאר עם האבא בנימין, כי אח השני טרוף טרפה או חיה רעה. אז אמר להם, תשאירו פה את שמעון ואת כל, תלכו אתם ותחזרו בחזרה עם בנימין. מה עשה? לעיניהם, כשהם מסתכלים, הוא אסר אותו בבית הסורים. רק לעיניהם, אומר רשי, רק לעיניהם. איך שהם הלכו, הוא הוציא אותו, וסח את גופו בשמן, ונתן לו, פתח לו שולחן מלאכים. כן, ופינק אותו, למה? כי גם, מה זאת אומרת מעשה, מוציא מיד מעשה ומיד מחשבה. כשאדם פוגע בנו, אז זה נמצא לנו בראש, נכון? וזה כל פעם נתחן, אנחנו רואים את האדם, זה עדיין חוזר אלינו בחזרה. עכשיו אני רוצה למחול אותו אדם. אם אני מוכלת לו רק במחשבה, זה עוד לא נקרא שמחלתי לו באמת. אבל אם אני עושה מעשה טוב בשביל אותו אדם, סימן שמחלתי לו. זה נקרא למה? כי אין הפרדה של היצר. מה זה מצרים? מצרים, למה קוראים למצרים מצרים? כי מצרים זה מתחיל במם, צדיק, רי, שיוד ומם סגורה. מם הסגורה זה מחשבה. מם פתוחה זה מעשה. כי היא פתוחה, נכון? מעשה כולם רואים. ומחשבה אף אחד לא רואה, סגורה, נכון? אבל יש פה יצר, שזה יצר הרע. שרוצה להפריד בין המעשה למחשבה.
אז בכדי to emulate, לחכות את המידות של הקדוש ברוך הוא, ולהידמות לקדוש ברוך הוא, לא מספיק שבמחשבה אמרתי, טוב, מחול לו, מחול לו, מחול לו, מחלתי במחשבה. צריך לעשות מעשה טוב לאותו אדם, ואז זה כאילו מחקנו גם רושם מהעולם הזה על מה שהוא עשה לנו. זאת אומרת, המחשבה זה מין הדין, אבל המעשה זה לפנים משורת הדין. במידה שאדם מודד, מודדין לו. זאת אומרת, אם אנחנו רוצים שהקדוש ברוך הוא ינהג בנו לפנים משורת הדין, גם אנחנו צריכים להתנהג עם בני אדם לפנים משורת הדין. אם אנחנו בהקפדה על אנשים, לא עלינו, גם עלינו מקפידים בשמיים, כי אין אדם שיעשה טוב ולא יחטא, אומר שלמה המלך. לכן אין צדיק שיעשה טוב בארץ ולא יחטא, אין כזה דבר. לכן אם אנחנו מקפידים על אחרים, אז בודקים גם אותנו. אז אנחנו מקבלים בדיוק מידה כנגד מידה. לכן אומר רבי ישראל מסלן, זכותו תגן עלינו. צריך קודם כל לעשות מעשה, לכן הוא בא ורצה לעשות מעשה בשבילו. על מנת שיהיה ברור שהכל נמחק, וזה לומדים מיוסף הצדיק, שהכל נמחק ואין שום רושם שנשאר במציאות. זה נקרא ועובר על פשע. שאף על פי שאדם חטא כלפינו, אנחנו לא רק שעושים, לא רק שמוחלים לו, אלא גם עושים מעשה טוב לקראת אותו בן אדם. אנחנו הולכים... אבל אתה יכול לא לקבל. נכון, אבל את את שלך עשית. את את שלך עשית. ואם את יודעת שהוא לא, לא יקבל אותך, נותנים שליח, שהוא יהיה שם השליח. יתרה על כן בנות יקרות, במדרש רבה כתוב לגבי הלולב בסוכות. כתוב במדרש רבה כך. ומה הקדוש ברוך הוא עושה להם? לאלה שלא שומעים בקולו של הקדוש ברוך הוא, לעבדן אי אפשר. אלא אמר הקדוש ברוך הוא, יקושרו כולם אגודה אחת, והן מחפרין אלו על אלו. זאת אומרת, אומר הקדוש ברוך הוא, וקשלו איש ברעהו, זה מפרשת בחוקותיי, חומש ויקרא, כל ישראל ערבים זה לזה. לכן שלא נחשוב אם מישהו עושה משהו לא טוב, זה לא מגיע אלינו. לא עלינו, תסתכלו בשואה. בשואה הלכו גם צדיקים גמורים עם כאלה שלא צדיקים גמורים. ולא רק שלא כאלה שלא צדיקים גמורים, אלא גם אלה שנטמעו בין הגויים, וכבר דורות התחתנו עם גויים, בדקו ארבע דורות אחורה בשביל לראות מי יהודי. זאת אומרת שאנחנו צריכים להבין שאין לנו ברירה, אנחנו קשורים כך אחד בשני. שחטא של אדם אחר, לא י... כי אנחנו חייבים לעזור לחפר את זה על מנת שהקדוש ברוך הוא רחם על כולנו. אנחנו ערבים זה לזה, וקשלו איש ברעהו, סליחה באחיו, איש באחיו, לא ברעהו, וקשלו איש באחיו. זאת הערבות שלנו, זה עם ישראל, לכן אומר ריבונו של עולם, אז מה יעשו? יקחו את הלולב, יקחו את האתרוג, יקחו את הערבה, ויקחו את ההדס, ישימו את כולם ביחד, וזה יחפר על זה. זה עם ישראל, וזה יחפר על זה. לכן תמיד שאנחנו מבקשים לעשות תשובה, להגיד, ריבונו של עולם, שאני אעשה תשובה בתוך כל עם ישראל, כל הזמן נזכיר את כל עם ישראל. כל עם ישראל, כי כולם חשובים, כולם בני מלכים, כולם צדיקים, אין כמו הילדים של עם ישראל. אנחנו נבחרנו להיות בחורי ישראל, הקדוש ברוך הוא לא לחינם עשה את זה. אז אנחנו רואים שאנחנו עוברים ללולב ולמיניו, הקדוש ברוך הוא לא חפץ במות הרשעים, אלא הוא חפץ בתשובתם. לא חפץ במות הרשע ולא במות המת, כי אתם יודעים שרשע נקרא בעולם הזה מת. כי ברגע שהוא לא עושה רצונו של הקדוש ברוך הוא, חלקים של הנשמה עוזבים אותו, ורק נשארים קשורים אליו, אבל הם לא ממש סביבו לעזור לו להתגבר על כל מה שקורה בעולם הזה. אנחנו ממשיכים למסילת ישרים של רבי חיים, משה חיים לוצ'טו. במסילת ישרים כתוב כך, תראו כמה זה יפה, הוא מתאר את זה, את המידה של ועובר על, על פשע. והוא אומר כך, למי הקדוש... מה? זה טוב להגיד חף א' במסילת ישרים. כן, אבל רק שנייה בנות. כתוב כך, למי נושא הקדוש ברוך הוא, למי נושא אבון? למי שעובר על פשע. זאת אומרת, מי שמעביר על מידותיו, הקדוש ברוך הוא עובר לו על פשע. מאחר הוא מעביר על מידותיו, אומר, טוב, פגעו בי לא נורא, כפרת עוונות, מעביר על זה. ומי שנו רוצה להעביר על מידותיו,
או אינו רוצה לגמול חסד, הנה הדין נותן שגם אמו לא יעשו אלא שורת הדין. כי מידה כנגד מידה, העולם הזה נברא. ראה אתה מי הוא זה ואי הוא שיוכל לעמוד עם הקדוש ברוך הוא, עושה עמו שורת הדין. אומר על זה דוד המלך בתהילים קמ"ג, ואל תבוא במשפט את עבדך, כי לא יצדק לפניך כל חי. דוד המלך אומר, אל תשפוט אותי הקדוש ברוך הוא, כי אני יודע שמה שלא יהיה, תמיד יש איזה משהו שאני לא עשיתי טוב מבחינתך. אמנם העושה חסד יקבל חסד, וככל מה שירבה לעשות, כך ירבה לקבל. אתם זוכרים? צדקת עצים ממוות. ודוד היה מתהלל במידתו זאת הטובה, שאפילו לשונאיו היה משתדל להיטיב. ואני בחלותם לבושי, שק עיניתי בצום נפשי. שאול המלך כבר היה בידיים שלו. הוא יכל להרוג את שאול המלך. הוא נכנס למערה, כולם היו ישנים. ורק לקח כלף, חלק מכנף המעיל שלו. בשביל להראות לו שיכל להרוג אותו, אבל לא הרג את השונא שלו. זה נקרא ועובר על פשע. ועוד אחר כך איזה קינה הוא אמר על שאול ועל בניו. איזה קינה על שאול ויונתן. הוא אמר דוד המלך. זה עוד פעם להשתמש במידה, בתור בן אדם, משתמש במידה ועובר על פשע. ובכלל העניין הזה שלא לצער לשום בריאה, אפילו בעלי חיים, ולרחם ולחוס עליהם. וכן הוא אומר, יודע צדיק נפש בהמתו. ואנחנו עוברים לחלק נוסף, שהוא נותן בעצם עצה, רבי משה חיים לוטשטרו, זכותות הגן עלינו, על איך צריך אדם להתנהג. והוא אומר, שזה כוונת החסידות, שאדם יהיה חסיד. והוא, טובת הדור, שינה ראוי לכל חסיד שיתכוון במעשיו לטובת דורו, שכל מצווה שאנחנו עושים, שלא יהיה שאנחנו מתכוונים רק לעצמנו, אלא לזכות את כל הדור, לטובת דורו כולו, לזכות אותם ולהגן עליהם. אמרו צדיק כי טוב, כי פרי מעלה להם יאכלו, זה בישעיה פרק ג', שכל הדור אוכל מפירותיו, מפירות של כל אחד ואחד מאיתנו שעושה צדקה עם הדור. וכן אמרו חכמנו זכרונם לברכה, היש בעץ, אם יש מי שמגן על דורו כעץ, ותראה שזהו רצונו של מקום, שיהיו חסידי ישראל מזכים ומחפרים על כל שאר המדרגות שבהם. כלומר, על כל עם ישראל, בכל מדרגה שהוא. והוא מה שאמרו חז"ל זכרונם לברכה, בלולב ומיניו, יבואו אלו ויחפרו על אלה. שאין הקדוש ברוך חפץ באובדן הרשעים, אלא מצווה מוטלת על החסידים להשתדל לזכותם ולחפר עליהם. וזה צריך שיעשה בכוונת עבודתו וגם בתפילתו בפועל. דיינו שיתפלל על דורו לחפר על כל מי שצריך כפרה, ולהשיב בתשובה מי שצריך לה, וללמד סנגוריה לדור כולו. וכבר אמרתי לכם שאם אדם עושה מאוד רע ואין לנו משהו טוב להגיד עליו, להגיד שזה הבן של אברהם, יצחק ויעקב, זה כבר סנגוריה. וכך אמרו זיכרונם נברכה לפסוק, ואני באתי בדבריך, שלא חזר גבריאל ונכנס לפנים מן הפרגוד, אלא כשלימד סנגוריה על ישראל. וגדעון נאמר לו, לך בכוחך זה כשלימד סנגוריה על ישראל. אתם זוכרים, עברנו את זה בשיעור הקודם. גדעון בספר שופטים, שהציקו לעם ישראל, והוא אמר, ריבונו של עולם, בני ישראל במצרים היו בממתת שערי תומה, ועזרת להם והוצאות בכאלה ניסים ממצרים, אז אנחנו, שלא תעזור לנו הקדוש ברוך הוא, אמר ריבונו שלם, שלח לו מלאך ואמר לו, בכוח הזה של הסנגוריה של עם ישראל, בזה אתה תלך להציל את עם ישראל. אתה, שהוא היה רואה פשוט, היה עובד אדמה, פשוט הוא לא היה רב מאוד גדול בישראל, והוא לא היה נביא ולא בן של נביא, אבל בסנגוריה הזה של אדם פשוט, עלה עד למעלה. כי אין הקדוש ברוך הוא אוהב אלא למי שאוהב את ישראל. וכל מה שאדם מגדיל אהבתו לישראל, גם הקדוש ברוך הוא מגדיל עליו. ואלה הם הרועים האמיתיים של ישראל, שהקדוש ברוך הוא חפץ בהם הרבה, שמוסרים עצמם על צונו, כמו משה רבינו שאמר, מכן אינם ספריך, ודורשים ומשתדלים על שלומם וטובתם בכל הדרכים, ועומדים תמיד בפרץ להתפלל עליהם, לבטל הגזרות הקשות, ולפתוח עליהם שערי הברכה. הלאה, מה זה דומה? לאב שאינו אוהב שום אדם יותר, מפני שהוא רואה שאוהב את בניו, אהבה נאמנת, והוא דבר שהטבע יעיד עליו. והוא עניין כהן גדול שאמרו עליו שהיה להם לבקש רחמים על דורם ולא ביקשו. וכן אמרו, זה במסכת מכות אמרו, אמרו שם, הרי לך החובה המוטלת על החסידים לבקש ולהשתדל על בני דורם.
זאת אומרת, להתנהג בעובר על פשע, גם אם מכעיסים. ועוד הפעם, אדם לא מכעיס מתוך רצון, אלא באמת נכנסה ברוח שטות. אדם לא חוטא, אלא אם נכנס ברוח שטות. כי כל אדם רוצה בתוכו לעשות רצונו של הקדוש ברוך הוא. אבל היום כל האווירה וכל החברה זה אווירה של יוון. הכל זה חיצוני וזה מדביק, כי זה קליפות, זה נדבק באנשים. זה הכל המראה החיצוני, זה עם שמן או רזה, איך הוא נראה, אם יפה או לא יפה. אז לכן גם הרבה לא רוצים לשים מטפחת על הראש, כי הם חושבים שפחות יראו יפה. לא חושבים על הפנימיות ועל האור שהקדוש ברוך הוא נותן לאדם, על זה שצריך למצוא חן, חן וחסד בין אלוקים, קודם כן בין אלוקים ואחר כך בעיני אדם. זה חייב לבוא ביחד, נשים יקרות, בין אלוקים ואדם. אנשים שוכחים את העיקר ומתייחסים לתפל, אבל אנחנו לא אשמים. 2000 שנות גלות, באמת מאוד קשה לזכור איך היינו קודם, בנות יקרות. ואנחנו נרצית לכם עוד דוגמה. הרמה הכי גבוהה של תשובה היא הרמה שמזכיר דוד המלך בתהילים נ"א, אל עמדה פושעים דרכיך וחטאים אליך ישובו. זאת אומרת שאדם הולך, והזוהר הקדוש אומר שאם היה אדם יודע איזה זכות זה לזכות אחרים ולהחזיר אותם בתשובה ולהראות להם את הדרך הנכונה בסייעתא דשמיא, היו כולם רצים, רודפים אחרי כל מי שלא עושה רצונו של הקדוש ברוך הוא רק בשביל להחזיר אותם. כי זה בעצם השלב הכי גבוה של חזרה בתשובה, אל עמדה פושעים דרכיך, שנראה לאנשים. עכשיו תדעו לכם, גם אדם ששומר מצוות, לא עשה רצונו של הקדוש ברוך הוא, גם נקרא פושע. זה תרתי משמע, כי כן, לא עלינו, האבון שלו יותר גדול, נכון? אז לכן נשים יקרות, הרמה הכי גבוהה היא למדה פושעים דרכיך וחטאים אליך ישובו. אני רוצה לעבור למילדות שילדו את, שקרא להם פרעה, להגיד להם שיהרגו את כל הולדים שנולדים לעם ישראל. אמר להם, אמרו לה איך אנחנו נדע אם זה זכר או נקבה, אמר להם ככה, זכר כשהוא יוצא, הפנים שלו כלפי מטה, כי הוא נולד, נוצר מאפר. והנקבה, הפנים שלה כלפי מעלה כשהיא יוצאת. למה? כי נוצרה מהצלע. זה מה לדברים שיוצא עם הפנים כלפי מטה, זה זכר, אם זה צריך, לזה צריך לטפל. בנות יקרות, מה עשו המילדות? לא שמעו לו ונתנו להם ועזרו להם ועוד עזרו להם לכל האלה שילדו. אבל תראו מה אומר הקדוש ברוך הוא. והיא כי יראו המילדות את האלוקים ויעשה להם בתים. הוא לא כתב ויהי שראו איך עזרו לילדות ועשו להם בתים, אלא כי יראו, פחדו מהקדוש ברוך הוא להם יראה. זה מה שהיה חשוב. יראה, כי בעקבות היראה הם עזרו ליולדות. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא אומר שבעצם הבסיס זה להכיר בקדוש ברוך הוא ולדעת, ואז יש יראה. אם אתה יודע שיש עין רואה ואוזן שומעת וכל מעשיך בספר נכתבים, ולא רק זה, אז פה אתה זמני ואתה יוצא לצד השני, הצד השני שזה עולם האמת, שם נשפטים, אז יש לך יראה מאת השם וזה טבוע בך. זה האמונה האמיתית בקדוש ברוך הוא. יראה שמובילה לאהבה. לכן המילדות קיבלו שכר על זה שיראו את האלוקים, ואז ברור שאם יראו את האלוקים, בטח יעזרו לילדות. כי זה הבסיס. זה היראה. ואני רוצה לומר לכם, בנות יקרות, אני רוצה להמשיך ולדבר איתכם, אמרנו שאומר תומר דבורה, והוא אומר ככה, ומכאן התבייש האדם לשוב לחטוא, שהרי המלך בעצמו רוחץ לחלוף בגדיו. אז אני רוצה לעבור לרבינו יונה בשערי תשובה, ואני רוצה להראות לכם איך הוא מדבר ב... רק שנייה, אני ארכיב את המשקפיים. בחלק הראשון, אומר כך רבנו יונה, ואמר שלמה עליו השלום, ככלב שב אל כאו, כסיל שונה בעיוולתו. זה משלי חבב, פסוק י' א'. כי הכלב אוכל דברים נמאסים, וכאשר יקיים, נמאסים יותר, והוא שב עליהם לאוכלם. כן, כי עניין הכסיל, כי עניין הכסיל, כי יעשה מעשה מגונה, וכאשר ישנה בו מגונה יותר. זאת אומרת, תבינו מה, אדם לא עושה רצונו של הקדוש ברוך הוא,
פעם ראשונה, פעם שנייה, אז נוצא לו קל יותר בעיניו. פעם שלישית, זה כמו כלב שמקי, כי אמרת לכם, האבונות זה צועה, זה, ויש לזה ממשות לריח, זה כמו כלב שמקי, ואחרי שהוא מקי, הוא בא ואוכל מאותו קי. למה? כי אין בו דעת. הוא לא יכול לחשוב, זה מה שהקטי, זה גועל נפש, מה אני עכשיו אוכל את זה. יתרה על כן, כתוב ככה, כי אל תשכחו שרק הקדוש ברוך הוא יכול לנקות את הצועה הזאת. כי השונה בחטאו תשובתו קשה, כי נעשה לו החטא כהתר, ובזה כבדה מאוד חטאתו. ואני ממשיכה ואני רוצה להביא לכם על הבושה שמדבר עליה רבי משה קורדובר, זכותו תגן עלינו. וכתוב כך, הבושה, בושתי וגם נחלמתי כי נשאתי חרפת נעוריי. ירמיהו הנביא אומר פרק למד א', בושתי וגם נחלמתי. זאת אומרת שכלימה הזו, שלב עוד יותר גבוה של הבושה. והנה, החוטא יבוש מאוד לעבור עבירות לפני בני אדם. אדם לא רוצה לעבור עבירות שיראו אותו בני אדם. ויקלם אם ירגישו ויכירו בעבירותיו. ואיך לא יבוש מן השם יתברך? שהוא הביא לנו את הנשמה. אין זה, כי אם לפי היות השם יתברך רחוק מכיליותיו, האדם לא חושב, כי הוא לא רואה את הקדוש ברוך הוא. אז הוא לא חושב על העיקר, הוא חושב על התפל בעולם הזה. על כן יבוש מן הנבראים ולא יבוש מן הבורא יתברך. ואמרו רבותינו זיכרונם לברכה, כי בשעת פטירת רבן יוחנן בן זכאי, שהיה אחד מתלמידיו של הלל הזקן, אמרו לו תלמידיו, רבנו, ברכנו, לרבי יוחנן בן זכאי, ברכנו, אמר להם, יהי רצון שיהיה מורה שמיים עליכם כמורה בשר ודם. שתפחדו מהקדוש ברוך הוא כמו שאתם מפחדים מתביישים מבני אדם. אמרו לרבנו, עד כאן ולא יותר, אמר להם, הלוואי תדעו שהרי האדם עובר עבירה בסתר ואומר שלא יראני האדם. הוא אומר, כן, הברכה הכי טובה שלי לכם, שתתביישו מהקדוש ברוך הוא כמו שאתם מתביישים מבני אדם. ואז אשראי וטוב לכם. זאת אומרת, בנות יקרות, יתבייש האדם לשוב לחטוא, שהרי המלך בעצמו רוחץ לכלוך בגדיו. המלך בכבודו ובעצמו, ובכדי שהוא יעבור לו על פשע, זה רק אם באמת עובדים את השם באהבת השם, ולא כולם זוכים לזה. אז נמחק בשמיים כל הרושם שנעשה בעקבות הפשע. מתקן הקדוש ברוך הוא את האותיות שאנחנו פגמנו. כמו בספר תורה, שנפגמו האותיות, חלק חסר, אות כתובה לא נכון. כל זה בנות יקרות, אך ורק מתמלא בזאת המידה ועובר על פשע. אני רוצה בסייעתא דשמיא לברך את כולנו בעזרת השם, שנזכה בברכה של רבי יוחנן בן זכאי, שיהיה הבושת שלנו מהקדוש ברוך הוא כמו שיש לנו בושה מבני אדם בעזרת השם, ונזכה בסייעתא דשמיא שיתגלה המשיח במהרה בימינו אמן, ויתגלה המבשר אליהו הנביא זכור לטוב, ולעולם ייפרד אדם מחברו בדבר הלכה יחיד ורבים הלכה כרבים. חזק.